ברוכות הבאות לעוד פרק. היום אני רוצה לדבר איתכן על השילוב של עסק עבודה עם גידול ילדים. איך בעצם אני עברתי את זה מהצד שלי, איך אני חוויתי את זה. ולפני שאנחנו מתחילות, קודם כל שבוע שעבר מי ששמה לב לא על הפרק, אתם יודעות כזה אוגוסט וזה, פתאום הגענו כבר לסוף שבוע ואני קולטת שלא הספקתי עדיין לצלם פרק, וחברות של הבת שלי היו אצלנו שבת, אז כאילו היא כבר מיום חמישי הכינה להם את הסטודיו שהם יוכלו לישון פה, אז לא היה לי איפה לצלם. אתם בסטודיו שלי, כן? אני כזה מארגנת כאן שאני אוכל לצלם לפודקאסט, ובשגרה יש לי פה כזה מראה עם מנורות וזה, אני מאפרת פה. פה אני מקבלת את הקלות שלי לפגישות ניסיון, ונשים פה ביישוב שרוצות להתאפר וזה, הן באות עליי לסטודיו. אז זהו, יש לי את הסטודיו, וזה נורא נורא כיף לי האמת, כי בנינו אותו, בעלי בנה לי, כשהוא הרחיב את הבית, אז הוא עשה לי גם סטודיו, וזה כזה מקום שאני יכולה גם ללכת אליו, ושיש לי שקט, אם אני צריכה גם לעשות לפעמים שיחות זום, וכשעשיתי את ההרצאות אונליין, אז היה לי שקט, ובקיצור זה כל כך משמעותי, זה עוד משהו שעברתי איתו כזה בעסק, וזה הנקודה כאילו חשובה בעסק שלי. עוד נקודה שרציתי לספר לכם, שסתם זה גם משהו שאולי אתם יכולות ללמוד, זה גם מתקשר קצת להתנהלות שלי, כאילו עם העסק וכאילו איך אני עושה את זה. אני עכשיו, כפי שאתן יודעות, אני כבר מעל 18 שנה מאפרת ומעצבת שיער, ובשנתיים האחרונות המקצוע שלי זה כל ההרצאות והתוכניות ליווי שאני עושה לאימהות, באמת כדי לעזור להם להוציא מהילדים שלהם את הכי טוב, ולהבין כמה טוב יש בילדים שלנו ורק להעצים אותו, לא לדכא את זה, וגם מעצמנו להיות אימהות יותר טובות ושמחות, וקיצור, זה השליחות שלי בעולם. זה מצחיק כי אני עושה את זה כבר שנים, ביוטיוב ובפייסבוק, בכלל ברשתות, וכאילו עכשיו, הבנתי שזה הדבר, זה כאילו, זה עושה לי כזה כיף על הלב ומרגש לדעת שאני משנה לאימהות את הבית שלהם ואת ההסתכלות שלהם על עצמם. קיצור, זה באמת מרגש אותי מאוד. אז אני, בגלל שאני כאילו כמו עסק חדש כזה, אני עדיין כזה מניעה אותו וזה, אני כזה נמצאת בקו התפר בין זה שאני כרגע לא מפרסמת את זה שאני עושה איפור ושיער, כי זה קצת מבלבל לי את נגיד האינסטגרם והפייסבוק וזה, זה מבלבל לי את הדף, כאילו אנשים נכנסים ואומרים רגע, אז מה, היא מאפרת? היא עושה הרצאות להורים? מה היא עושה? כאילו, אז אני כאילו מצד אחד, כשאתה לא מפרסם, ככה זה, כשאתה לא משווק, אז יורד הפניות של האיפור והתסרוקות, אז כאילו זה פחות יש לי, כשפונים אליי אני עושה, ומצד שני, העסק השני הוא עדיין חדש, אז כאילו, אני עדיין מניעה אותו, עדיין בונה את המוצרים, עדיין, אתם מבינות? אז כאילו אני כזה נמצאת בקו התפר, שזה ממש ממש לא פשוט, ומה שרציתי לספר לכם, זה שכרגע, בגלל שאני כאילו די בהתחלה של הזה, אז אין לי תקציב עכשיו לבנות אתר, וכאילו זה ממש, זה עולה כסף, וזה תחזוקה, וכאילו, ממש תחזוקה חודשית, ואמרתי, אוקיי, אני צריכה אתר שבעצם ירכז לי את כל מה שאני עושה בעצם. יש לי הרצאות אונליין על גיל ההתבגרות וקטנטנים, וסכנה שאימא, איך לדבר עם הבנות שלנו לפני קבלת המחזור, ובכלל ליצור שיח כזה שהן יכולות לבוא לשאול אותנו דברים, זה הרצאה ממש חשובה. אז יש לי אותם למחירה, ויש לי את התוכנית ליווי שעכשיו הוצאתי של עזרה בשיתוף הילדים בבית, תוכנית אימא מנהיגה. בקיצור, יש לי כל מיני מוצרים, יש לי את הערכות שלי שאני מוכרת. אמרתי, אני חייבת שזה יהיה מאוגד במקום אחד, שנכנסים ורואים, אוקיי, יש לה את זה ויש לה את המוצר הזה, וכאילו גם אם מישהי רצתה מוצר אחד, היא גם יכולה לראות מה עוד יש לי להציע. עכשיו, בגלל שאין לי כרגע תקציב ספר כדי לתחזק אתר, אז מה שעשיתי, זה קשור למה שאנחנו מדברות, כן? אני לא סתם מחופרת לכם עכשיו, סתם אני רוצה שתראו איך ההתנהלות שלי, בסדר? מה אני עושה במצבים שהידיים שלי כביכול כבולות. עכשיו, יש לי את מערכת רב מסר, שזה בעצם מערכת שנותנת לך אופציות להקים רשימת תפוצה, ובעצם לדבר לה, לשלוח לה מיילים, משם בעצם אתם מקבלים את המיילים מכל מיני אנשי עסקים, זה דרך רב מסר לרוב. ושם אני בונה את כל הדפי נחיתה שלי, וכל הפרסום, כל פעם שיוצאת הרצאה חדשה, שם אני מפרסמת, כל פעם שיוצא לי מוצר חדש, שם אני מפרסמת, ממש, כל הדפי נחיתה אני מכינה שם, ויש לי כבר את המערכת הזאת, אני משלמת עליה כל חודש, בסדר? אמרתי, אוקיי,
אני עושה מה שביכולת, שיש לי אותה גם ככה, פשוט לקחתי דף נחיתה, ובניתי אותו בצורת אתר. אני אשים לכם קישור לזה, תקשיבו, זה דבר פשוט מגניב, אני ראיתי את זה, אני כל כך התרגשתי שזה אפשרי, שזה פשוט מדהים. עכשיו אני לא צריכה איזה משהו מפוצץ, אני לא צריכה שיהיה אפשר לעבור בין עמודים וזה וזה, פשוט שמתי קישור, כל הרצאה יש את הקישור לעמוד שמוביל לפירוט התוכן של ההרצאה. אז זה מה שעשיתי, וזה לא עלה לי שקל, רק פשוט לקח לי כמה שעות לבנות את זה, בגלל שאני כבר מיומנת אז כאילו לא לקח לי הרבה זמן, במצטבר יצא לי כמה שעות, ויצא מקסים בעיניי. בהמשך בעזרת השם אני רוצה שכן יהיה לי אתר יותר מקצועי, אבל כרגע אני אומרת כאילו מה שביכולת שלכם תעשו, כאילו את לא יכולה בצורה כזאת וכזאת, תבדקי איך את כן יכולה, בסדר? זה המסר מהסיפור הזה. אני אשים לכם כמובן קישור שתראו את האתר החמוד הזה, אני קוראת לו מיני אתר, בסדר? כי זה לא אתר ענק. זהו, אז אני רוצה בעצם לדבר איתכם על איך אני מהזווית שלי שילבתי בעצם את העסק, עבודה עם הילדים. בסדר? כי אחת מהצופות ביוטיוב כתבה לי שאיך בעצם עשיתי את זה, אני לא זוכרת על מה זה היה, היא שאלה אותי אז איך שילבת עבודה, אמרת שהייתי איתם בבית, כאילו נראה לי שגם דברים לא כל כך ברורים, אז אני אסביר לכם מה הדרך שאני עשיתי, בסדר? ככה, אני בהיריון הראשון של איסקוש, לפני 22 שנה, בעצם כשהתחתנו, לפני 23 שנה, התחלתי ללמוד איפור, קורס איפור עשיתי, ועשיתי איזשהו קורס של ספרות, כאילו לתסרוקות, אבל לא משנה, היה שם איזה משהו, בסוף עזבתי אותו, והתחלתי לעשות תסרוקות לבד, לא משנה, זה היה קצת כאילו משהו כושל, זה לא היה, לא מחשיבה את זה, לא משנה. קיצור, אז למדתי את האיפור ואת התסרוקות, בסדר? עכשיו, איסקוש נולדה, גם עשיתי דרך אגב את הרישיון, התחלתי, בהיריון שלה התחלתי לעשות הרישיון, ואז נכשלתי בתיאוריה, דיברתי איתכם בפודקאסט הקודם אני חושבת, ואז מאז לא הפסקתי ללדת, אז גם לא היה לי רישיון. עכשיו כדי להיות מאפרת, את חייבת להיות ניידת, את חייבת שיהיה לך רכב, לפחות אצלנו, אנחנו גרים בשומרון, תחשבו כל מקום שאת רוצה, אם את רוצה להצליח ואת רוצה לצאת לקלות, את חייבת שיהיה לך רכב, ורישיון, פרט שולי. אז בעצם ילדתי את עסקה, ונשארתי איתה בבית, והייתי ממש לא הרבה אחרי, כבר נכנסתי להיריון של ינון. בקיצור, מה שיצא זה שעם שניהם אני הייתי בבית, ואנחנו כבר גרנו בהר ברכה, לקחתי עוד 2 תינוקות לשמור עליהם בבית, כדי שיהיה לי איזושהי הכנסה, בסדר? אז לקחתי עוד 2 תינוקות הביתה, זה מה שעשיתי עד שהייתי בהיריון של אמונה, השלישית שלי, כן? עסקה הייתה בת 2.5 שנתיים, כן? משהו כזה, היא נכנסה, הכנסתי אותה למעון, ישר כבר לבוגרים, בסדר? אז בעצם התחלתי לעבוד בהיריון של אמונה, במעון. אני הבנתי שהילדים שלי קטנים, כרגע אני לא יכולה לפתח את העסק, כי זה עסק שאני צריכה לצאת בעצם לקלות, אני צריכה ללכת ללקוחות, אני צריכה לפעמים לצאת מוקדם, לפני שהילדים הולכים למסגרות, אני צריכה, כאילו שהמסגרות נפתחות, אני צריכה לחזור אחרי צהריים, אחרי שהם חוזרים, כאילו אני באמת, אני רואה לפעמים קולגות שלי שעובדות איתי, והן צריכות מהר לחזור, לקחת את הילד, אני לא יודעת איך הן עושות את זה, אני לא יודעת אם אני הייתי מסוגלת לעמוד בלחץ הזה, זה קרה לי, כאילו חצי שנה כשהבנות הגדולות שלי יצאו מהבית והייתי עם אלישה שהוא היה תינוק, אני חצי שנה, לא היה לי מי שישמור עליו, לא היה לי מי שישמור על הילדים, אני לא ידעתי את נפשי, הייתה לי חצי שנה ממש קשה, אני אגיע לזה, זה בהמשך, כן? כשכבר היה לי עסק מבוסס והכל. אז הבנתי שאת העסק שלי אני צריכה לשים בצד, שכרגע זה לא מתאים שאני אעסוק בו, ובואו, אני הייתי כמה הייתי? בת 21 הייתי, כאילו הייתי צעירה, אמרתי אוקיי, כרגע זה הזמן לילדים, בסדר, אני כל כולי עכשיו כרגע עם הילדים, העסק שלי יחכה, יהיה לי זמן לפתח אותו, זה כאילו באמת, עשיתי סדרי עדיפויות, בסדר? ואף פעם לא הרגשתי על זה רע, ואמרתי, הילדים עכשיו תוקעים לי את העסק, ואני לא יכולה לפתח אותו, לא, אמרתי לעצמי, אם אני מחליטה משהו, אני שלמה איתו, זה מה שיש כרגע, ואני עושה אותו בהכי טוב שלי, בסדר? זה הגישה שלי, אני כאילו לא אוהבת את ההתמסכנות הזאת, והקורבנות, והכל נדפק לי, וכל התוכניות שלי הלכו, לא, אני לא כזאת, בסדר? וזהו, התחלתי לעבוד במעון, כי היה חשוב לי בעצם להיות קרובה אליהם.
אז בעצם יצאתי איתם בבוקר, שמתי אותם, פיזרתי אותם מהר בקבוצות שלהם, עבדתי במעון, ואז כשהיינו מסיימות הייתי אוספת אותם ויורדים הביתה. זהו, ככה במשך 7 שנים. 7 שנים הייתי במעון, וזה היה לי מעולה, באמת, כאילו באמת, הילדים כבר גדלו והכל, ולאט לאט, לקראת הסוף אני חושבת של המעון, התחלתי לעשות כל מיני הפקות בשיתוף פעולה, התחלתי לעשות ביישוב כל מיני תסרוקות, כאילו מה שביכולת שלי, עשיתי כזה אחרי צהריים תסרוקות לילדות, איפור עשיתי, לא היה לי כל כך ביטחון לעשות את האיפור, כאילו עשיתי כזה בקטנה, יותר תסרוקות, כאילו זה היה זה, כאן ביישוב לילדות, וממש ככה בטפטופים, והתחלתי לעשות הפקות בשיתוף פעולה כדי שיהיה לי תיק עבודות, כאילו שיהיה לי תעודות, עבודות להציג, אז הייתי עושה בעצם שיתוף פעולה עם צלמת, שהיא באה לצלם, דוגמניות, מצאתי כל מיני בחורות כאילו זה, שהם באו, כאילו כולם בחינם, וכולם כזה יוצאות, כאילו לנערות זה נורא לבחורות, היה להם כיף לבוא כזה, שמארגנים אותם כמו קלה וזה, לא יודעת, כאילו חמודות, באמת, הם באו עשו את זה כאילו בחינם, והצלמת היא, יש לה תמונות של קלות, שהיא רוצה כאילו להרחיב את הצילומים שלה, את התיק עבודות שלה, ואני מקבלת תמונות של קלות, שכאילו כביכול ארגנתי, אבל יש לי תמונות להראות, בסדר? זה הרעיון של ההפקות בשיתוף פעולה. זה מי שמתחילה באיזשהו עסק, זה דבר שהוא טוב, בסדר? צריך לראות, אבל כאילו שכולם יוצאים מורווחים, צריכים להיזהר, לעשות את זה בצורה שהיא, שמישהו פה לא ירגיש שרחבו על הגב שלו, בסדר? שזה צריך קיצור בטקט. זהו, ובאיזשהו שלב, אחרי 7 שנים שהייתי במעון, הייתי כאילו במקום שהוא נוח לי, בסדר? כאילו לא ראיתי את עצמי יוצאת מהמעון עדיין, כאילו זה עוד לא היה בזה שלי, ואז הייתה לי איזה שנה אחת, הייתה לי הפלה, זה היה, מתי זה היה? אחרי אלרועי אולי, לא זוכרת, לפני אלרועי, לא זוכרת, הייתה לי הפלה, ואיבדתי המון דם, ואז המערכת החיסונית שלי נורא ירדה. ופשוט לא הפסקתי לחטוף מלא דברים, היה לי הליקובקטור איזה פעמיים, כאילו הלך חזר, היה לי, כל פעם חטפתי משהו אחר, גם אז הייתי סובלת מדלקות בדרכי השתן, אז כל הזמן כאילו, יואו, זה היה סיוט, באמת. ואז באיזשהו שלב ראיתי שאני פשוט לא מפסיקה להיות חולה, וכל הזמן החסרתי מהמעון, וכבר לא היה לי נעים, והחזקתי קבוצה, כאילו זה, ואני בן אדם מאוד אחראי, כאילו אני לא כזה מאלה שכאילו, יאללה אני חולה היום, אני ממש לא כזאת, אני מאוד, יש לי מוסר עבודה, באמת. ואמרתי למנהלת שלי, תקשיבי, אני לא יודעת מה קורה איתי, כאילו באמת אני מרגישה שאני פשוט חייבת, אני כרגע עוזבת, אני לא יודעת אם אני אחזור, מתי אני אחזור, אני פשוט מרגישה שהגוף שלי חייב לנוח, אני כאילו עברתי טראומה, ואני פשוט לא מתאוששת ממנה. וזה גם משהו, כאילו תהיו קשובות לעצמכם, ולא ידעתי מה יהיה, מבחינה כספית, לא ידעתי, באמת. וזהו, ועזבתי את המעון, ואני אגיד לכם מה אחר כך, אחרי כמה שנים הבנתי, איזה מטורף, איזה טוב השם, איזה סייעתא דשמיא, כאילו באמת, אני לא יודעת אם אני כאילו כזאתי זה, אבל ככה אני רואה את הדברים, כל פעם שאני מסתכלת אני אומרת הכל מדויק, הכל היה צריך לקרות כמו שקרה, באמת, אני לא יודעת אם אני כזאתי שפשוט מחפשת, אבל ככה אני רואה את הדברים, שהכל פשוט מדויק. עכשיו עוד מעט אני אגיע לזה. אחרי חודש שאני יושבת בבית, גיסי מתקשר אליי, הוא אומר לי ציפיה תקשיבי, צריכים אצלנו דחוף, הוא עבד בצוות 5, זה חברת אבטחה, חברת שמירה, חייבים אצלנו דחוף מזכירה. המזכירה שהייתה יצאה, והייתה לה איזושהי מחליפה שהיא חפפה אותה, ובסוף הסתבר שכאילו היא לא מתאימה לתפקיד, לא משנה מכל מיני סיבות, ומעכשיו לעכשיו צריכים מזכירה. טוב, אמרתי לו סבבה, אין לי ניסיון, אבל אני לומדת מהר, אז יאללה, כאילו בחיים לא הייתי מזכירה, כן? בחיים לא עסקתי אפילו במשהו דומה, כאילו אני לא, אבל אני מאוד טכנית, כאילו אתם מביאים לי נגיד פלאפון שאני לא מכירה, ישר אני מבינה איך מתעסקים, אתם מביאות לי אפליקציות, ישר אני, כאילו באמת, אני טיק טק מבינה מנגד מי. הלכתי יום אחר כך אני חושבת לראיון, נסעתי עד ירושלים, למשרד הראשי, אמרתי לו תקשיב אין לי ניסיון, אבל אני מאוד טכנית, אני קולטת דברים צ'יק צ'ק, כאילו
אני מבחינתי, זה אומר לי, יאללה, בסדר, אני חושבת יום למחרת כבר התחלתי. היה מדהים, באמת. לא רציתי להישאר שם, כי זה לא היה כאילו מקום שכאילו אמרתי, וואו, אני אמשיך שם כאילו מלא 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 זמן, אבל החלפתי שם חופשת לידה. אני חושבת חצי שנה הייתי שם. ומשם עברתי להחליף בחופשת לידה באיזשהו בית ספר, שגם שם אמרתי לו, תקשיב, הניסיון שלי זה שהייתי שם, אבל אני צ'יק צ'ק לומדת, נכנסתי לעניינים, גם חופשת לידה, זה לא כאילו זה. ואחרי זה, איפה שבעלי עבד פה ביישוב, איזושהי חברת בנייה, הם הציעו לי, הם אמרו לי שהם גם מחפשים מזכירה לחצי משרה, אז הייתי שם, והם נתנו לי, בגלל שהייתי חצי משרה, אז הם נתנו לי לשלב בין העסק, בין האיפור והתסרוקות לעבודה. כל פעם שהייתה לי קלה, הם הסכימו שאני אחליף ימים, ושאני כאילו באותו יום שיש לי קלה, אני אלך לזה ואני אשלים את היום ביום אחר. בקיצור, הם ממש התגמשו איתי והיו מדהימים באמת. וזהו, ואז כאילו לאט לאט במקביל לזה שהייתי שכירה, לא ישר יצאתי לעצמאות. אני חיכיתי שתהיה לי משכורת, מה זה משכורת? 3,000 שקל היה לי, בסדר? בצורה קבועה במשך לא יודעת כמה חודשים טובים, כאילו ראיתי שדברים התבססו. ואמרתי יאללה, אני כאילו מוכנה לצאת לעצמאות ולתת פייט. כאילו אמרתי, כשאני אעבוד יותר אז יהיה לי יותר במשכורת. ועשיתי את זה אחרי החופשת לידה של שריה, סיימתי וזהו, ולא חזרתי והקמתי את העסק שלי בצורה ברשמי, וככה אני עשיתי את זה. עכשיו, אני הסתכלתי אחורה, וכל מה שהיה עם הקטע של המעון, שכאילו במבט לאחור, כשבאותה שנה אמרתי לקדוש ברוך הוא, כאילו שהייתי כל הזמן חולה והייתי צריכה לעזוב את העבודה ובאמת לא ידעתי מה קורה איתי, אמרתי כאילו מה, זה היה, אז אני עוד לא הסתכלתי על דברים ואמרתי אוקיי, אני ברור לי שהכל לטובה כי יש לי כבר ניסיון. זה עדיין לא הייתי במקום הזה, בסדר? למרות שהייתי מאוד אופטימית, למרות שאמרתי הכל לטובה באמת, הייתה לי את התחושה הזאת שאמרתי לקדוש ברוך הוא, אני גם הייתי מדברת איתו המון, כאילו זה לא... אמרתי לו, כאילו, מה אתה רוצה ממני? כאילו, מה אני הולכת לעשות עכשיו? כאילו, לא יהיה לי משכורת, מה אני עכשיו בבית, וכאילו, למה אני כל כך הרבה חולה, ולא זה. ואחר כך במבט לאחור הבנתי שהקדוש ברוך הוא פשוט בעט אותי מהמעון. אמר לי, יאללה חביבתי, היית פה 7 שנים, יאללה חלאס, הבנו, הילדים גדלו, יאללה, לכי תקים את העסק שלך כבר, כאילו, והוא העביר אותי דרך כזאת מטורפת ומדהימה, שבניתי את העסק שלי לאט לאט. אז ככה אני עשיתי. כאילו אני לא מאלה שנלחמות, כאילו עכשיו הילדים קטנים ואני בכל זאת רוצה להקים את העסק שלי ואני אעשה את זה כנגד כל... אני לא כזאת, אתם מבינות? כאילו יש לי סבלנות, אני אעשה את הדברים, כאילו הבית שלי הוא יותר חשוב, בוא נגיד ככה, כאילו אני רואה את העסק בא לשרת את הבית שלי, את הילדים שלי, את המשפחה שלי, שאני אוכל להיות אימא יותר טובה, אימא יותר מסופקת, כי העבודה שלי כיף לי בה, בסדר? אז כאילו אם העסק בא על חשבון הילדים, לא שווה לי את זה. אתם מבינות? אני קודם כל הבית. ככה אני רואה את זה. ברור שאני רוצה להרוויח, ואני כן יוצאת ומגשימה את עצמי וזה, אבל זה הגבול הדק הזה של לעשות מה מול מה. כאילו גם בעסק שלי אני ממש משתדלת, כל הזמן אני מכניסה ביומן, זה למה אני גם מנהלת יומן, מכניסה ביומן כל הזמן. כל מסיבות סיום אני ישר שואלת כאילו עוד לפני שקובעים תאריך, אני שואלת את הגננת, יש כבר תאריך למסיבת סיום? תגידי לי, אני ישר מכניסה ביומן. כל הערבי אימהות ובנות שיש בבית ספר, אני ישר מכניסה ביומן, כדי שאני לא אפספס את זה, אתם מבינות? כל המסיבות סידור והמסיבות, לא משנה מה, כל הדברים שיש לילדים, מבחינתי הם קודמים. אז כאילו אם זה מתנגש לי עם מישהי שצריכה איזושהי תסרוקת, וזה מתנגש לי עם משהו שיש לילדים, אם זה משהו שאני יכולה להזיז, סבבה. אבל אם זה מסיבת סידור או זה, אני אוותר על העבודה. כאילו אתם מבינות? ככה אני מתנהלת. עכשיו, אני עברתי איזשהו משבר. איך בעצם הקמתי את העסק הנוכחי של ההרצאות לאימהות, כל זה? בעצם אמונה והודיה, כשהם היו בט' וי', זה היה לפני, רגע, י', א', י', ב', י', ג', י', א', לפני נגיד 4, כן, כשאלישע נולד, לפני בערך 4 שנים, 4.5 שנים, כן, הם יצאו מהבית, בסדר? הם התחילו ללמוד בפנימייה,
כי ככה זה מקובל אצלנו, תמיד שאני ביוטיוב במיוחד, כשהייתי אומרת שהם בפנימייה, אז כאילו אמרו לי, מה, למה הם בפנימייה? כאילו, אז שתדעו, אצלנו בציבור הדתי-לאומי, מי שהאולפנה פה לא מתאימה לה, אז היא הולכת לאולפנה אחרת, ולרוב זה עם פנימייה, זה הנורמלי אצלנו, בסדר? אז כאילו, הכל בסדר בבית, לא מרביצים לה. זה המקובל. אז הם היו בפנימייה, ושתיהן היו היד ימיני. אמרתי להם, בלעדיכן, לא היה לי עסק. כאילו, הם היו כל הזמן אלה שאם הייתי יוצאת נגיד מוקדם בבוקר, הם היו מוציאות את הילדים לגנים. הם היו מחזירות אותם בצהרון, היה להם תורנות של להוציא אותם מהצהרון בדרך מהאולפנה, הם היו חוזרות, לוקחות אותם מהצהרון, כדי שכאילו אם אני צריכה לחזור מאוחר, בקיצור, ממש ממש, הם באמת היו יד ימיני, ואני אגיד במאמר מוסגר שאני ממש ממש השתדלתי לא לפוצץ לי את השבוע, שיהיה לי לא יותר מ3-4 בקרים שאני יוצאת גג, כאילו באמת, שהם לא ירגישו שזה יותר מדי עליהם, בסדר? אבל גם הייתי מצ'פרת אותם בהתאם, כאילו זה ממש ממש חייב לבוא, כי צריך להבין שהאחריות של הילדים הגדולים שלנו זה לא לטפל באחים שלהם הקטנים, זהו, זה ככה במאמר מוסגר, אני מדברת על זה בתוכנית של עזרה ושיתופי ילדים בבית, מה באחריותה, מה לא, תוכנית מהממת דרך אגב, מי שרוצה, אתם מוזמנות, יש שם 2 מסלולים, אחד עצמאי שאפשר לבד בלי ליווי, ואחד עם ליווי שלי, אז באמת הם היו יד ימיני והם יצאו מהבית, ופתאום היה לי גם חצי שנה קדימה כבר קבועות, לקוחות וקלות וזה, וזה הייתה חצי שנה מה זה קשה, גם בדיוק לקחתי איזשהו ליווי שעלה מלא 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 כסף, וזה היה כאילו הייתי בתינוק, וזה היה ממש, לקחתי את זה בזמן לא טוב, הליווי היה טוב, לא לי, לא באותה תקופה, ולא הבנתי את זה, כי לא חשבתי על זה שכאילו הם עכשיו יוצאות מהבית, אז לא יהיה לי מי שיהיה עם הילד, לא, כאילו זה לא היה בה, אני לא יודעת גם אם עשיתי את הליווי כבר, אם הם כבר יצאו, אני לא זוכרת, אבל זה היה ממש, כאילו קיבלתי כפה רצינית, זה היה המון המון כסף, אז חצי שנה הייתי כזה ממש חצי שנה לא פשוטה בכלל, הבנתי שאני צריכה לעשות שינוי, וחיפשתי את עצמי, הלכתי ללמוד איפור קבוע, והלכתי ללמוד הרמת ריסים, וניסיתי לעשות כל מיני כזה ציורים לבית, קיצור, באמת, כל מיני דברים, הוצאתי גם אז את הערכת משחק תפקידים, שזה בעצם הטבלאות האלה שממלאים לסידור התפקידים של הילדים בבית, של העזרה, אז זה באותה תקופה הוצאתי את זה, ואז באיזשהו שלב אחרי שממש חיפשתי את עצמי, כאילו באמת, מי שעקבה ראתה שכאילו, יאו, זה הייתה תקופה כזאת של באמת, עד שהצלחתי לדייק ולהבין מה זה, ואז פתאום יום אחד נופלת עליי ההבנה, ואמרתי, בונה, כנראה זה הזמן לעשות משהו עם כל הקהל המטורף הזה שעוקב אחריי, כל כך הרבה אמהות, רק צמאות לשמוע מה יש לי להגיד, ויש לי כל כך הרבה מה לתת, וכל כך הרבה טיפים, וכאילו באמת, אני כאילו שופט, וכאילו, זהו, ואז הבנתי שאני צריכה לעשות עם זה משהו, ומאז אני מפתחת את זה, וכאילו באמת לקח לי במשך 2 רק לדייק מה הדבר הזה שאני צריכה לגוע בו, ולבינתיים יריתי לכל הכיוונים, כאילו עשיתי הרצאה בנושא גיל ההתבגרות, יש הרצאות שהן עדיין למחירה, הן עדיין זמינות למחירה, אבל כאילו עשיתי הרצאה באונליין, בוובינר, כאילו בשידור חי, בזום, כאילו, ובעצם ההקלטות של ההרצאות האלה הן מוצאות כרגע למחירה, הרצאות ממש ממש מעולות, עשיתי הרצאה על קטנטנים, עשיתי על סכנ"ש אימים, מה שאמרתי לכם, עשיתי על התנהלות כלכלית במשפחה ברוכה, עשיתי, מה עוד, וואו אני כבר לא זוכרת, אבל כאילו באמת מגוון, יריתי לכל הכיוונים, עד שהבנתי מה נכון בשבילי, כאילו אז תדעו, קודם כל להקים עסק זה מאוד מאוד לא פשוט, זה כאילו ההתחלה היא מאוד כאילו, אתה עובר עם עצמך התפתחות אישית, ממש ממש, מי שיש לה עסק יודעת, אתה כאילו, זה מחייב אותך לצאת מלא מלא מאזור הנוחות שלך, ואתה הופך להיות בן אדם אחר עם השנים, ממש ממש, אם הייתם אומרים לי אני לא יודעת מי עוקבת ביוטיוב מההתחלה, יש לי אותו 9 שנים בערך, אם אתם תראו את הסרטונים הראשונים שלי, אני פשוט הייתי מול המצלמה, הייתי עצורה ומדברת כזה מאוד,
לא זורמת, וכאילו, וואי, אימא לה, לא מסוגלת לראות את הסרטונים האלה, זה נורא קשה לי. אבל כאילו היא אומרת, לא שמתי על אף אחד. הבנתי שזה משהו שאני רוצה לעשות, עשיתי אותו, כאילו, וצחקו עליי, אני לא אגיד, משפחה אמרו לי, כאילו, גחכו עליי כזה וזה, וזה גורם לך כאילו להגיד, אולי אני באמת יוצא מטומטם, אולי כאילו, ולא, לא שמתי על אף אחד, אמרתי ככה זה בהתחלה, וכל מי שמדברת איתי על העניין הזה שהיא מפחדת כאילו לפתוח מצלמה ולדבר, אני אומרת לה, תקשיבי, בהתחלה יהיה לך קשה, בהתחלה את תרגישי, את תעשי מיליון טייקים, ובהתחלה את כאילו, תגמגמי, יש איזה מישהי ממש ממש ידועה, שהיום היא בולעת סרטונים כמו, כאילו אתם לא תאמינו, אבל היא עשתה איתי סרטון, את הסרטון הראשון שלה היא עשתה איתי, והיא לא הפסיקה לגמגם בהתחלה, באמת, כאילו אתם לא תאמינו שאתם תראו את הסרטון הראשון שלנו יחד, ואת הסרטונים שלה היום, איך היא כאילו שופכת את הלב בסרטונים, אז כאילו אני אומרת, כל דבר שאתם רוצות לעשות, שתדעו שבהתחלה זה לא נוח, בהתחלה אתה לא זורם, זה כמו שאתה בהתחלה כאילו אתה עולה על הבמה פעם ראשונה, אתה מה זה משקשק של החיים, לא משנה שאני כל פעם כשאני באה לעלות להופעה, אני עדיין מתרגשת, עדיין אני כאילו, אבל ישר שזהו, כשאתה עולה אתה כאילו כבר מרגיש יותר בנוח, אתה יודע את הדברים, אתה יותר בטוח בזה, אתה יודע, ואין מה להשוות בין ההופעה הראשונה שלנו עם הלהקה, אני מדברת על להקת הלל, בין ההופעה הראשונה שלנו, הראשונות, לבין הלהקות היום, כאילו, אנחנו הרבה יותר משוחררות, צוחקות, וכאילו גם אם יאללה משהו זה, אני מספרת את הסיפור שלי, אני כאילו צוחקתי עם הקהל, הייתם אומרות לי לפני שנים שאני אהיה ככה, אדבר ככה על הבמה, חיים לא, אז כאילו אני אומרת באמת, אם אתם רוצות להשיג משהו, שתדעו שבהתחלה זה לא פשוט, קודם כל אני אומרת ככה, המסר של הפודקאסט הזה, קודם כל תבדקו מבחינת התקופה, מה מול מה, זה משהו שהוא יכול לחכות, זה משהו אולי שכרגע לא מתאים, זה משהו שאולי כדאי להתבשל איתו קצת, זה תלוי, אתם מבינות? לפעמים יש דברים שכן צריכים לקפוץ למים וכן להתחיל לזה, ולפעמים יש דברים שאתה צריך קצת יותר איך אני אסביר את זה? לעבור עם עצמך קצת, ממש, לא הרבה, לפעמים זה ממש דברים שהם ממש ממש קטנים, לברר עם עצמך ולהגיע ממקום שלם, בסדר? אבל לדעת שהדברים הקטנים בדרך יהיו לא פשוטים, כמו לפתוח מצלמה ולדבר, כמו לעשות את השיחת מחירה הראשונה עם הלקוח, כאילו אתה בהתחלה אתה מגמגם את החיים, כאילו אתה לא יודע איך לעשות את זה, אז זהו, אני אומרת מי שרוצה כאילו עסק, בהתחלה זה לא פשוט, אל תתביישו להתייעץ עם נשים, לשאול, באמת, אין חכם כבעל ניסיון, ממש ממש, וזהו, אני מקווה שעניתי לכם, שהבנתם כזה את הרעיון שכאילו, של מה ששאלתם, במיוחד זו שכתבה לי את השאלה בעצם, שממנה הגיע הרעיון לפרק, וזהו, אתם מוזמנות לכתוב לי, מה עוד אתם רוצות לשמוע, איזה עוד נושאים, כאילו מהשאלות שלכם, מהתגובות, וזה אני ממש ממש מקבלת רעיונות, שתדעו לכם, שאומרות לי מה מפריע לכם, שאומרות לי, שואלות אותי כל מיני איזה שאלות על הפרק, אני אומרת וואלה זה משהו ששווה לעשות עליו וזה, אבל אני צריכה שיהיה לו בשר, בסדר? כאילו יש לפעמים דברים שהם מאוד מאוד ספציפיים שאין לנו להתרחב, כאילו, אז זה צריך להיות עם בשר, בסדר? זהו, אני מזכירה לכם שאני שמה לכם בצירוף לפרק קישור לאתר שלי, שם נמצאות כל ההרצאות, כל התוכניות, וזהו חברות, תודה שהייתן איתי ונתראה בפרק הבא.